שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של יצר עולמי, אני אלי ורד חזן והיום אני לא אטייל בעולם אלא אני אחזור בזמן. נמצא איתי דוב ביחובסקי, לפני חברי הצוות שלו במילואים הוא מכונה דובלה, לפי המשפחה הוא מכונה דוביק, ואני מנצל את הבמה הזו ואני כל כך שמח לארח את דובי כאן, על מנת להכיר עוד כמה היבטים של הציונות, של ההתיישבות בארץ, של אנשים שבנו מדינה יש מאין. אני לא יודע מאיפה להתחיל, דוביק, אז בוא נתחיל דווקא איתך. כלומר, קודם כל הייתי רוצה שתספר לי, וזה לא איזה סיכום של איזה משהו, אלא יותר להכיר ולדעת, איפה נולדת? אני נולדתי בבית חולים בלינסון. באיזו שנה? ב-1937 נדמה לי? באיזו שנה? ב-7, בדיוק אתמול לפני 85 שנה. אז מזל טוב. אוקיי, בסדר. ותספר לי קצת על המשפחה. כלומר, מה המקורות, מהן הם הגיעו, האם היה להם איזושהי, הם היו ציוניים, כן או לא? ההורים של אשתי, של האמא שלי, כנראה היו ציונים, כי הם גרו באוקראינה, בעיירה שהיום במלחמת העולם השנייה נכחדה לגמרי, בשם קישינב. אוקיי. ובחבל בלין. ובעקבות פרעות שהיו שם, הסבא שלי, האבא של האמא שלי, היה לו כלבו גדול שם על שתי קומות, הוא סגר את הכלבו, נסע, הם היו באודסה משהו כמו שנה, שנה וחצי, ואז הם עלו כל המשפחה, ההורים של האמא שלי וכל הילדים, עלו לארץ ישראל. אוקיי. Okay. כולל בן דוד והאימא שלו שהייתה אחות של האימא שלי, האחות הייתה אילמת, הבן דוד, הוא היה בעצם כמו דוד שלי, כי הוא היה רווק, לא היו לו ילדים, והוא מאוד אהב אותנו, ואנחנו כמובן מאוד אהבנו אותו. הוא היה גם נותן הרבה מתנות. לאן הם עלו דרך אגב? לתל אביב? הם עלו לתל אביב, הם גרו בשכונת שפירה, ברחוב צ'לנוב, והידיעות שלי על המשפחה של האמא שלי הן מועטות מאוד, הכל דרך כמה תמונות שמצאתי ודרך סיפורים של בני דודים שלי, אבל אין לי שום תיעוד להוכיח שמה שכתבתי גם בספרי, על האם זה נכון או לא נכון, זה הכל משמעות, אני אפילו לא יודע בדיוק את התאריך שהיא עלתה ארצה, נדמה לי שזה ב-25-26. אוקיי. למדה עברית מהבן דוד הזה, שהוא ידע טוב טוב עברית עוד מחוץ לארץ. כן. היא עבדה במסעדה קואופרטיבית, יהודה הלוי פינת אלנבי, על יד הדואר המרכזי בתל אביב שהיה, המסעדה הקואופרטיבית הזאת הייתה ליד הוועד הפועל שהיה רחוב על יד זה, אני לא זוכר את שם הרחוב, אבל גם פינה של אלנבי, ואז היא הכירה בתור מלצרית את כל המנהיגים של היישוב, שירתה אותה כמו כל שמלצר משרת. זהו, ואחר כך היא הכירה את האבא שלי והחיים עברו למסלול אחר. אז בוא נעצור כאן, בוא נעבור למשפחה של האבא. האבא נולד בבלרוס, אני לא יודע אפילו את השנה שהוא נולד, יש לי תאריכים שונים, 1903, 1905 ו-1908, יש שם אי דיוקים בכל מיני מסמכים ויש לי מסמכים. אבל יש בהם מדיוקים כך שאני לא יודע
קיבלו רישיון משהו סביב 1910, על פי חוק של הצאר, לעבור ללנינגרד, אז היה סנט פטרבורג. סנט פטרבורג שהפכה במסגרת השלטון הקומוניסטי ללנינגרד. עוד פעם סנט פטרבורג. הם גרו שם בשכונה, משהו, אני לא זוכר בעל פה, אבל משהו עם אקדמיה, מסתבר ששם זה היה ליד האקדמיה הצבאית. ירון הפן שלי נפגש עם האבא של אשתו, הוא היה תל אדמירל בצבא הסובייטי, אבא של אשתו, והוא סיפר שבשכונה הזאת שהם גרו, ויש לי תיעוד ששם הם גרו, אז הוא סיפר שבשכונה הזאת זה היה כמו סביון של סנט פטרסבורג, okay. יהודים נתנו להם לגור שם, נתנו ליהודים רק אם הם עשירים, והעושר נמדד לפי מי שיש לו מפעל שמעסיק לפחות 6 עובדים. קלתי, היות ויודעת רוסית טוב, היא חיפשה וחיפשה, והיא מצאה בדפי זהב, מהתקופה ההיא של הסבא שלי היה מפעל לגרביונים, לא ידעתי את זה בכלל, וזה בטוח הוא, כי כתוב שם קלמן יחיאל ביחובסקי, השם המקובל שלו היה קלמן, וזה יכול להיות הרבה צירוף של קלמן ויחיאל, אני לא חושב ש... יש מישהו אחר ולא קראו... הסבירות היא מאוד מאוד נמוכה עד אפסית. כן, אז קיבלתי את זה כנתון. סבא היה מנהל חשבונות במפעל לייצור נעליים, אני לא יודע של מי, והם ייצרו נעליים בין היתר לצבא הסובייטי, בתקופה ההיא. מסתבר שהם היו מקבלים אור במיוחד בשביל הנעליים, אבל במקום לייצר לצבא נעליים עם אור, הם יצרו עם קרטון, עשו להיות מקרטון. ואז באה המשלחת לבדוק את ה... לעשות בקרה במפעל, הם סגרו בערב עם פלומבה את הכניסה למפעל, הבעל המפעל והסבא שלי נכנסו בדרך אחרת, שינו את המספרים, למחרת הם באו לעשות בדיקה, ומצאו שהכל בסדר. אבל בכל אופן, הסוללות היו בקרטון. אז היה גט ואו, אני חושב, מה שאחר כך היה אינטרוויד, המשרה החשאית הסובייטית, עצרו את הסבא שלי, זה סיפורים שסיפר לי גם הסבא וגם האבא. אוקיי. Okay. עצרו את הסבא שלי, ושיבו אותו בבית סוהר. הסבתא שלי נתנה טובים. שוחד מכל... בעברית. כן, בעברית שוחד. למנהל הגטו בלנינגרד, אז הוא כבר היה לנינגרד, אני חושב. והוא שחרר אותו. אחר כך עצרו אותו פעם שנייה, כי נעליים המשיכו להיות מקרטון. עצרו אותו פעם שנייה, עוד פעם היא נתנה מה שנתנה והוא שחרר אותו. בפעם השלישית הוא אמר לה, תשמעי, אני משחרר אותו, אבל יותר אני לא אוכל לשחרר אותו, תברחו לפלסטין. ואז הוא עם אחד הבנים, היו שני בנים ל... סבא שלי, האבא שלי ועוד בן, הוא הסבא עם אחד הבנים עלה ארצה, והסבתא שלי שהיא הייתה ביזנסמן, יחד עם אבי נשארו עוד שנה בברית המועצות, כנראה, אני לא יודע, אבל כנראה כדי לחסל את העסק. את העסק. אז הם עלו גם, כן. באיזו שנה זה היה? מתי הם עלו ארצה? 20, האבא שלי ב-26, הסבא עם האח השני ב-25.
תשמע, זה מאוד מעניין, כי זה שיא התקופה, נקרא לזה, הקומוניסטית. כלומר, זה ההתבססות, זה אחרי מותו של לנין, וההתבססות, התחלת ההתבססות של סטלין עם הטרויקה, והם בוחרים לעלות לארץ. השאלה אם עושים את זה בגלל שהם היו ציוניים, או פשוט ברחו? הסבא שלי היה יהודי דתי. אוקיי. הסבא שלי יהודי דתי. האבא שלי, הכוונה שלו הייתה לעזור להביא את המשפחה לארץ ולחזור לברית המועצות. אבא שלי האמין בקומוניזם. אוקיי. אבל כשהוא בא ארצה והתחילו שם כל מיני מעצרים ותיאורים, אז הוא החליט שיותר בטוח לשבת בארץ ישראל. בפלסטינה, אוקיי. פלסטינה, אבא שלי אף פעם לא היה ציוני. האמא שלי כן, אבל האבא שלי זה היה זר לו. הוא נותן לו לחיות את חייו בארץ ישראל, בארץ ישראל, אבל הוא לא היה ציוני, הוא היה רחוק מציונות. ותגיד לי, הוא מגיע לארץ ומה הוא עושה בארץ? הוא מגיע לארץ, הסבא שלי פתח ברחוב בן יהודה, בתל אביב, חנות מקולת, ויש שם על יד בית כנסת שקרוב לכיכר מול רבין, לא יודע בדיוק איפה, אבל היה שם בית כנסת ליד הבית כנסת. האבא שלי עבד במפעל של דוד שלו, לייצור סוכריות, זה לא יפה להגיד, אבל הדוד שלו ניצל אותו. הדוד תמיד הייתה אומרת, אנחנו משפחה אחת, משפחה אחת, אבל מסכורת לא נתנה. עד שהוא הפסיק, ואז הסבא שלי גם סגר את המקולת, ועברו לשכונת בורחוב. בגבעתיים. היום זה גבעתיים, אז לא היה גבעתיים. אז כל שכונה היה שכונת שיינקין, בורחוב, אורלוזורוב, היה כל דבר בנפרד. ושכונת בורחוב הייתה הרחבה. כי ההורים שלי הם לא מהראשונים של שכונת בורחוב. ואבא שלי עבד במשק החקלאי, שהסבא פתח שם חווה. הוא הגיע, שאני הייתי ילד, היו לו כ-30 פרות, היו לי הרבה תרנגולות, היה לו שטח אדמה שבהתחלה היה בו ירקות, ויותר מאוחר, אני לא יודע למה, רק גידלו שם אספסת או טלטן למאכל הפרות, כנראה שהוא החליט להתרכז ולהתפרנס בעיקר מהרפת והלול. סליחה גדול, אתה מדבר על חווה בלב מה שנקרא היום גבעתיים. היום יש שם, איפה שהחווה, יש שם בית ספר בן גוריון. אוקיי, אז הנה, אפשר לראות עוד שינוי שחל. אוקיי, אז מתי אבא ואמא מכירים? מכירים בבית קפה הזה שאמא שלך מבצרה בו? לא, אני לא יודע איפה הם מכירים, באמת לא יודע איפה. אוקיי. הם לא סיפרו את זה. אבל אז מתי הם מתחתנים? הם התחתנו ב-32 או 33. אוקיי. יש לי, אם אתה תרצה, אני אחפש תעודות ואני אעביר לך בדיוק את התאריכים, אבל אני לא חושב שזה השינוי הגדול. הם התחתנו ברמת גן, ובתעודת נישואין של הממשלה המנדטורית, כתוב שאבא שלי חקלאי והאמא שלי עקרת בית. אגב, הם התחתנו ברבנות? כן. אוקיי. אפשר היה, לא, הסבא שלי היה דתי. כן. דתי מאוד לא היה. זהו, הם גרו שם באיזו דירה ספורה על יד החווה של הסבא שלי. האבא שלי עבד בחווה, אני חושב שבמידה מסוימת גם אמא שלי, לפחות עד שנולדתי. ואחר כך כמובן היא הייתה עקרת בית, כל חייה הייתה עקרת בית. שבשלב הרבה יותר מאוחר היא הייתה צריכה לפרנס את המשפחה, לעזור
לפרנסת המשפחה, והיא הלכה להיות מטפלת בילדים של מישהי. הבנתי, אוקיי, אז בוא נקפוץ רגע ל-1937, זה השנה שבה אתה נולד, אתה בעצם נולד בשכונת בורחוב? נולדתי בבלינסון, אבל גרתי בשכונת בורחוב. בגיל 3 התחלתי ללכת, עכשיו, ההורים שלי אף פעם לא היו סוציאליסטים, אבל שכונת בורחוב הייתה ידועה כשכונה סוציאליסטית. בוודאי, לב הממסד המפאיניקי הייתי אומר, או לב התמיכה המפאיניקית, אוקיי. היו שם דיונים אפילו פעם, הם נפתח חנות מקולת, כשחנות מקולת זה בורגנים. אבא שלי היה אחד הבודדים הבורגנים, היו עוד כמה, אבל ממש, ממש בודדים. הגן ילדים על ידי היה גן מלכה. היו שלושה גנים בכל שכונת בורחוב, או בכל האזור. האזור של גבעתיים היו שלושה או ארבעה גנים. אנחנו היינו בגן מלכה, היה גן מאוד מפורסם. ואיך היית מתאר את הילדות שלך? לא כמו היום, אנחנו היינו אנשים, ילדים חופשיים, הייתי מסתובב חופשי. אף אחד לא היה שואל אותי איפה אני ומה אני עושה. ידעו שאני בערב אגיע הביתה. כדי להראות לך קצת, אני אלך למלחמת השחרור, שכבשו את סלמה, את כפר סלמה, כן. היום שחרור. אז הייתה שמועה שיש שם המון שלל. אז אני והחברים שלי, בן כמה היינו, זה היה 48. בן 11. אני והחברים שלי, הלכנו ברגל, לסלמה לשלול שלל. באנו שלל, כמובן לא מצאנו שום דבר, כי כל מי שהיו שם מהלוחמים, בטח לקחו את כל הדברים הרציניים. ראינו שם את החושות שלהם, וזה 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 וזה. והלכנו הביתה בלי כלום, לא היה לי ביד שום שלל. אגב, אתה זוכר את היום שבו קמה המדינה? בוודאי. איפה היית? מה הייתה החוויה של... אתה יודע, בוא נעשה את זה אחרת. מה אתה זוכר מחפטת בנובמבר, שזה כמובן תאריך יסודי בהיסטוריה שלנו? היית בן 10, אולי וקצת? בן 10, בכמה חודשים. שמע, אני זוכר את זה כמו עכשיו. רדיו היה רק לסבא שלי. אוקיי. כולנו, אולי האבא שלי לא, הוא לא התעניין בזה. צריך לזכור, אבא שלי היה בהגנה, היה בשמירות, היה בכל מיני דברים, אבל הוא לא התעניין בדברים האלה. מצידו הבריטים היו יכולים להישאר בארץ. אוקיי. אבל האמא שלי לא, ואני עם האמא שלי, אולי גם עם האבא, הלכנו לסבא, ישבנו אצל הסבא ושמענו, לא ידעתי אנגלית כלום, אבל שמעתי בסוף מחיאת כפיים, ומה שהיו היום כיכר נוח, זה היה די קרוב אלינו, והשטח היה ריק, לא כל בתים נמוכים, ושמענו את השמחה שם, וזה היה כבר לילה כמובן אצלנו, אבל אני ואימא שלי הלכנו לכיכר, והייתה שם שמחה גדולה, לא נסענו לתל אביב, אבל הייתה שמחה גדולה בשכונת בורחוב. זהו, ואחר כך זה היה יום שישי אחר הצהריים, שב-15 למאי, הידיעה, שהכריזו על הקמת המדינה. ושוב ישבנו אצל הסבא שלי, שמענו על הכרזת המדינה, וכמובן אחר כך את כל הריקודים וכל זה היה, אני בתור ילד ידעתי ש... אני כבר קראתי עיתונים עוד. אני בתור ילד ידעתי שהנה עכשיו נכנסות צבאות ערב לישראל. אז רגע, בוא נעצור. איזה עיתונים קראת?
למרחב דבר... אבל המרחב לא היה, הדבר היה, אבל הבית שלנו קרא את הארץ. הארץ, אוקיי. עד היום נשארתי עם הארץ. לא מסכים לדעותיו, אבל, אני נשארתי... אפשר לראות את השינוי שנעשה בעיתון עצמו, אוקיי. טוב, האבא שלי היה בורגני, לא היה יכול לקרוא אותו דבר. היה אז רק דבר, היה הצופה, דבר, עיתון חירות עוד לא היה, אני חושב. לא, לא היה, בטח, זה היה עוד מקום המדינה. כן. או בין קום המדינה. בכל אופן, הייתה אחר כך שוב שמחה בכיכר נוח, רקדו וזה וזה. אני ידעתי, שצבאות ערב נכנסים, המחשבה שלי הייתה שהם ישמידו את כולם, כי העיתון היה די פסימי לגבי מה שהולך לקרות, ואני שאלתי שאלות את האמא שלי, שאלות מאוד קשות, ולא נוחות גם. אבל כמו מה? כמו מה? איתנו, מה יהיה איתנו, וזה, והיא ענתה לי, אני לא זוכר מה, אבל היא ניסתה לעשות ככל יכולתה, והיא הצליחה להרגיע אותי, לא קרה שום דבר. וככה התחילה מלחמת השחרור, גם בזמן תקופת המאורעות, אנחנו בקושי שמענו יריות, אבל היה ליד גבעת רמב״ם, הבית הצהוב, שהיום שם הקניון של גבעתיים. בבית הצהוב ישבו ערבים, עד שכבשו אותו. ומשם שמענו כמה פעמים שריקות כדורים על יד הבית שלנו, זה מרחק די גדול. אבל שמענו לפעמים שריקות כדורים, לא הרבה, לא עשו גם איזה חומת מגן, האבא שלי היה לו חנות ברחוב העלייה בתל אביב, וקצת אחרי החנות שלו הקימו קיר ביטחון, שלא יראו על הרחוב מיפו, קיר מבלוקים או לבנים, מה שאני יודע מה. כן, כמו בהרבה מקומות בארץ באותה עת, גם בירושלים זה היה מפורסם במקומות אחרים. נמנוע את זה, ולמשל החנות של האבא שלי הייתי נוסע. הייתי אפילו נוסע למרות גילי הצעיר לבד, לתל אביב באוטובוס, ובא לחנות של האבא שלי. היה אוטובוס מגבעתיים לתל אביב? או שהייתם מחליף אוטובוסים? על ידינו אוטובוס שנסע לרמת יצחק, הוא היה עובר פעמיים ביום. אבל מהבית שלנו היינו הולכים לכופר היישוב, ברמת גן, ובכופר היישוב הייתה תחנה של קו אחר שנסע בתדירות יותר גדולה לתל אביב. נדמה לי כל חצי שעה או רבע שעה, משהו כזה, בתדירות גבוהה יותר. כן. וללכת לשם זה היה איזה הליכה של רבע שעה. הבנתי, אז אוקיי, קמה המדינה ומה קורה? זה הנאורים שלך בעצם. אני רק אספר עוד סיפור קטן שקשור לאלטלנה. ממש מעניין. תמיד מעניין אלטלנה. מה? על אלטלנה תמיד מעניין לשמוע. אנחנו קראתי בעיתון על אלטלנה, וכמובן שהייתי נגד האצ"ל באופן מוחלט. אם כי בתור ילד לפני קום המדינה, לא הבנתי למה ההגנה לא עושה פעולות והורגת בריטים כמו האצ"ל והלח"י. אבל זה כבר עבר, שאלטלנה, ובעיתון קראתי על אלטלנה, וקראתי שהייתה על סרטון ונפגעו שם... צריך לציין שזה היה יוני 48, זמן קצר אחרי שהמדינה קמה. אני לא זוכר את התאריך, אבל כן, נכון. כן. ואז אמרו לנו שבגין, עומד לנאום ברמת גן בבית האזרח. אוקיי. בית האזרח זה בית ציבורי מול העירייה של רמת גן היום. אוקיי.
ואנחנו בתור ילדים רצנו לשם לשמוע אותו מהם. אני כמובן לא זוכר מה שהוא אמר, אני אולי גם לא הבנתי בדיוק מה שהוא אמר, אבל מה שאני זוכר, שהוא התחיל לבכות. וזה לא יקחו ממני, זה אני זוכר שהוא התחיל לבכות. שבגין התחיל לבכות. בגין התחיל לבכות. אתה יודע שיש נאום מאוד מפורסם שלו כשהוא יצא מהמחתרת. אז הוא בכה, וזוכרים לו את זה בנאום ברדיו. אבל גם שם הוא התחיל לבכות, אני לא יודע אם זה, יכול להיות שזה אותו נאום. יכול להיות, צריך לבדוק את זה, אוקיי. הוא התחיל לבכות, זה מה שאני זוכר מהנאום שלו. אחר כך כמובן שהגענו לתל אביב וניסינו לשחות לאלטלנה, כדי לחפש... ניסיתם לשחות לאלטלנה, זה מה שאתה אומר לי. הצבא לא בעצם סגר את האזור? אני הגעתי פעם אחת לאלטלנה, זה היה די מסוכן, כי היו שם מערבולות בסביבה. הגעת לאלטלנה, זה מה שאתה אומר לי? פעם אחת, כן. אחרי הקרב או במהלך הקרב? לא, מה פתאום? אלטלנה הייתה שם די הרבה זמן תקועה לאיזה סרטון. אוקיי. שבן גוריון אמר זה יהיה מקום לעלייה לרגל ולשמיד אותו. הבנתי. אבל פעם אחת עליתי על אלטלנה, חיפשתי נשק. בתור ילד בן 11, אוקיי. ההורים שלי כמובן כעסו עליי מאוד, אבל כאלה היינו, בתור ילדים היינו ממש חופשיים, זה לא כמו היום. זהו, למדתי, למרות שהוריי היו בורגנים, למדתי בבית ספר בורקוב שהיה שייך קודם להסתדרות ואחר כך לזרם, אתה יודע שהיו זרמים בחינוך. בוודאי. הוא היה שייך לזרם העובדים, למרות שאני הייתי מבית בורגני, קיבלתי שם את החינוך הסוציאליסטי. וזה השפיע עליך? מה? זה השפיע עליך? ‫השפיע מאוד, אני הייתי... ‫האמנתי בקומוניזם, ‫אבא שלי גם השפיע עליי ‫לטובת הקומוניזם. ‫אוקיי. Okay. ‫עד שהוא בשלב מסוים ‫הפסיק לדבר איתי על הנושא הזה, ‫כי הוא פחד שאני אהיה קומוניסט. ‫כלומר, הוא האמין בקומוניזם, ‫אבל הוא פחד שאתה תהיה קומוניסט. ‫כן, אני לא הייתי קומוניסט ממקי. ‫היה אז אחדות העבודה במפ"ם ש... כן, כן. צריך לציין שמפ"ם וגם אחדות העבודה הייתה להם נטייה פרו-סובייטית מובהקת עד שלב מסוים. לחלוטין, לחלוטין מובהקת. צריך לקרוא למשל את על המשמר או את למרחב בזמן שסטלין מת, זה עולם אחר. מי שקורא את זה היום לא מאמין, אוקיי? סטלין מתה. זה היה, כמה שאני זוכר, הכותרת של על המשמר. כן. אני האמנתי בברית המועצות ללא סייג, אבל אמרנו, הגישה הייתה של מה שחינכו אותנו, שצריך ציונות וקומוניזם יחד. הוויכוח היה בינינו לבין מפא"י, בגיל שלנו, בין הילדים, אם את הסוציאליזם יביאו בדרך של... מהפכה רבולוציונית, או בדרך שקטה ואיטית צעד אחרי צעד, כמו שאמרה מפא"י. זה היה עיקר הוויכוח. אתה זוכר מתי התחלת להיות בעל נטיות קומוניסטיות? כלומר, מה היה איזשהו אירוע שבו אתה אמרת, אוקיי, אני, יש לי נטיות, או אני, יש לי סימפתיה לקומוניזם? לא, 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 לא. פשוט בית ספר הלכנו בהדגנות, אחד במאי, באופן טבעי, כולם חוץ מבודדים הלכו לנוער עובד, הבודדים הלכו לשומר הצעיר, בכיתה המקבילה לשלי, היה אחד בלבד שהלך לצופים. הבנתי. אחד בלבד הלך לצופים. הצופים היו ברמת גן. היו די רבים, אבל היו ברמת גן.
והיום באופן טבעי, באו כיתה A, באו המדריכים של הנוער עובד לכיתה, רשמו את כולם, מי שהיו הורים שומר צעיר ניקים, לא נרשמו על כל השומר הצעיר. אבל אני כמובן הלכתי לנוער עובד, אחר כך הייתי בדעות של אחדות העבודה, רוב הכיתה שלי נשארה בנוער עובד תחת האוריינטציה של מפאי, ואז עברתי לקבוצה אחרת, שאיתה גם יצאתי לקיבוץ, ואנחנו חברים עד היום, מי שנשאר. ואנחנו היינו מפאיניקים, ואחר כך אחדות העבודה. תגיד לי, דובל, מה קסם לכם בעולם הזה, בקומוניזם? בוא תרגע, תנסה להסביר לי. אני לא מתכוון לשפוט, כי זו תקופה אחרת, ואני מאלו שאומרים, מה שהיה אז זה שונה לחלוטין מהיום, אבל מה קסם בדבר הזה? ואני אוסיף עוד שאלה, ואני אשאל, הרי אתם ראיתם, או לפחות שמעתם, או אולי לא שמעתם, אני מניח ששמעתם, מה קורה בברית המועצות, את התיאורים של סטלין, הרי אבא שלך לא חזר בין השאר בגלל הדבר הזה, אז בוא תנסה ליישב לי את ה... את התפיסות הללו. אז אני אעשה לך. קודם כל, אני האמנתי שכל האנשים שווים וצריכים לקבל כצרכיהם ולעבוד כיכולתם. כולם שווים. אין אף אחד ששווה יותר או שווה פחות, ומבחינה זאת, אתה לא צריך בעצם כסף. אתה צריך לקבל את מה שאתה צריך. לא חשוב מה אתה עושה. זאת אומרת, זה הבסיס של הקומוניזם, והאמנתי באמת ובתמים בזה, שהיו התיאורים, התיאורים הגדולים, זה שאלות. במיוחד שמרדכי אורן, אתה מכיר את השם? בוודאי, ב-1952, בפראג, משפטי פראג, כן. צריך לומר, מרדכי אורן היה חבר מפ"ם, נסע ובעצם נתפס והורשם בתמיכה בציונות, זה הסיפור. הורשם בכל זה, ואחר כך כתב גם ספר שקראתי אותו, והוא ניסה שם להסביר שזה לא נכון, שהוא ציוני וזה וזה וזה, אבל אתה יודע, לחצו והם ידעו ללחוץ, כן. ובסוף הוא הודע בכל. זה עשה שבר, לא רק אצלי, אלא אצל כל בני הנוער, בני גילי, לגבי הקומוניזם. זה עשה ממש שבר. ואז קרא מרכז הסניף מטעם הקיבוץ המאוחד, קיבוץ העבודה, הוא קרא לבוגרים. אני לא הייתי מהבוגרים. אבל אני ידעתי להתגנב כי הייתי מאוד פעיל כדי לשמוע את הדברים, והוא הסביר את זה בצורה שהיום אני מזדעזע מההסבר, ועוד יותר מזדעזע שהאמנתי בהסבר. ומה היה ההסבר? ההסבר היה שלמען הקומוניזם צריך לפעמים להאשים אנשים שאנחנו יודעים שהם לא אשמים, כדי לשמור על הקומוניזם, וכל אחד צריך לדעת לתת את חייו למען הקומוניזם. כן, יש את המשפט המפורסם שעדיף לטעות מיליון פעם עם ברית המועצות, מאשר פעם אחת נגדה. אוקיי, תקופה אחרת. כן, אז זה לא כל כך התקבל, אבל הבנו את זה ונשארנו על הקומוניסטים. נשארנו בעלי אוריינטציה קומוניסטית. אז זה היה הדוגמה שהסבירה את מה שקורה בתיאורים. זה פחות או יותר גם היו ההסברים של המשמרת, כל העם של מקי לא קראתי, אבל על המשמר שכבר קראתי אותו, אם כי הרוב קראתי את הארץ, אז אני קיבלתי את הדעות האלה. טוב, ילד, אתה יותר מאוחר, אתה פתאום מבין איזה טיפשות, זה קודם כל אני חושב שזה טיפשות כל הקומוניזם. לא יכול להיות דבר כזה.
אם אני עובד יותר ואתה עובד פחות, אני רוצה לקבל יותר. ואני חושב שגם העולם גם מתקדם יותר ככל שיש תחרות יותר בין אנשים, לעבוד יותר כדי לקבל יותר, יותר תמור. צריך רק להדגיש שברית המועצות השתמשה במונח העולם המתקדם, כלומר הציגה את עצמה כעולם המתקדם בזמן שהיא ממש לא הייתה כזאת, בהשוואה כמובן לעולם המערבי, אבל בסדר, נמשיך. אז זהו, הייתי בנור עובד, הייתי מאוד מאוד פעיל. מאוד פעיל. בצד של הקיבוץ המאוחד. אחר כך, כמובן שהיו גם הפיימיקים. הנור עובד בשכונת ברוך, הוא מתחלק לשני סניפים נפרדים של איחוד הקבוצות והקיבוצים והקיבוץ המאוחד. היו אפילו פעם מכות קשות בין שני הפלגים. באיזה נסיבות אתה זוכר? אני לא זוכר, אבל אני לא זוכר את הנסיבות, אני רק זוכר שאני הייתי בין המכים. אוקיי. וגם מקבלים, אני באתי הביתה, נדמה לי אפילו קצת פצוע, אני לא זוכר. ההורים שלי כמובן, על מה אתם רבים? מה אתם צועקים? אבל אמרנו בזה, איך אומרים, בלב שלם. אחרי המכות האלה, אבל כנראה שבהנהגה של, של שתי התנועות בתוך הנוער עובד, הגיעו להבנות, ויותר לא היו מכות. ויכוחים היה בלי סוף. למשל אחד שאחר כך היה מאוד, היה בסוכנות אורי גורדון, היה פגר ממני בשנה, היו לי איתו ויכוחים אין קץ. היה גם אינטליגנטי כמה ממני, אבל לא חשוב. עד, אבל היום הוא כבר נפטר, אבל... אחר כך נפגשנו בידידות רבה שעבדתי בסוכנות הבנתי, אז רגע, אז בוא נקפוץ. אתה בעצם בנוער עובד, בנעורים שלך, בעצם עד גיל 18, או לפני, מה אתה עושה? כלומר, אנחנו מגיעים, גיל 18 זה 1955, אתה מתגייס לצה"ל? בגיל 17, אני למדתי בבית ספר חניכים, 3 שנים. אוקיי. וגמרנו ללמוד בגיל 17, והלכנו להכשרה ב... קיבוץ הגושרים. הגושרים, אוקיי. שם עבדתי בהתחלה ברשת, ואז היה צריך מדריך לנוער עובד בקריית שמונה. דאגתי שיצביעו ועדי כדי להיות המדריך בקריית שמונה, כי לא סבלתי מעבודת הרשת. סבלתי כי חלבו בידיים. בידיים שלי כל הזמן היו, רדומות וממש לא מתפקדות. סבלתי מזה מאוד. ועברתי להיות מדריך בקריית שמונה, ושם פעם ראשונה ראיתי שקיבוצים זה דבר מכוער ומגעיל. קיבוצים זה דבר מכוער ומגעיל? זה מה שציטטתי כרגע. אני עוד הייתי קיבוצניק בהכרה מלאה. אוקיי. איך זה? היו לי חניכים 16-17 גם, שעבדו בקיבוצים. עכשיו, איפה הם עבדו? הם עבדו בשדות, יחד עם החברים. אבל למשל, ארוחת צהריים, החברים היו עולים על טרקטור, ונוסעים לחדר האוכל לאכול. השכירים היו נשארים בשדה, מוציאים מהמטפחת את מה שהכינו להם בבית, ואוכלים את זה בחום, בלי איזה שכחה של צל, בלי שום דבר, בתנאים לא תנאים, עם שתייה של מים חמים, כי המים חמינו לא היו מים קרים. אז, וזה מאוד כאב לי. צריך לציין, זה אנשים שדיברו על שוויון כל הזמן, ולא קיימו אותו בפועל. כן, איזה קיימו, לא קיימו כלום.
אז שם בעצם נוצר הדיסוננס הגדול שלך. נכון. אחר כך ביקשתי יום אחד להפגיש את ההכשרה שלי, את הגרעין שלי, עם הקיבוצים, עם החניכים שלי. כי רציתי בכל אופן להראות להם שיש בקיבוץ גם דברים יפים. ואני עוד האמנתי בקיבוץ, תשמע. ממש האמנתי. אמרתי, זה מקרים, וזה לא היה מקרים בודדים, מקרים רבים. אז בהכשרה אמרו לי, מה פתאום שאני פגש עם העולים האלה? לא בכלל שאני פגש איתם, לא רוצה. טוב, רגע, אני חייב לעצור אותך לרגע. אתה יודע, יש אנשים שאומרים היום, ויוצא לי המון להתווכח ברשתות החברתיות, שסיפור כמו שלך הוא סיפור לא אמיתי. כלומר, זה לא כמו שזה נראה. מה היית רוצה לומר להם? כי כשאני בא ואומר, אני מכיר סיפורים כאלו, גם אבא שלי היה ילד חוץ בקיבוץ, ואני מכיר את זה מקרוב. מה היית רוצה לומר להם? טוענים שזה לא כמו שזה היה. זה לא כמו שזה נראה. שבוע, אני אספר להם את האמת. אני הרי הייתי בעד קיבוץ. אני הייתי נגד עבודה שכירה, אבל כי עבודה שכירה, הנה ראיתי לך מה זה עבודה שכירה. תשמע, הם אמרו לי, החניכים היו מספרים לי, איך הם עובדים. את כל העבודות הקשות נתנו להם ולא לחברי הקיבוץ. למרות שהם עבדו יחד, אחד ליד השני. עכשיו, מה הייתה הבעיה לקחת אותם? עוד 10 איש, עוד 15 איש לחדר האוכל, לאכול כמו בן אדם, אתה עובד בשדה, אתה עובד קשה. והעולים החדשים האלה, הם לא היו מעשירי העולם לפני זה. אבל זה ילדים בני 16-17, שיצאו לעבוד כי אין מספיק לחם בבית. הם גרו בפחונים, הם גרו בבדונים. באו בתנאים נוראיים. אוקיי, אז רגע, בואו נעצור כאן. אז מתחיל להיות איזשהו שבר באמונה, דיסוננס. מה קורה אז? אני חי עם זה. לא ברצון, אבל אני חי עם זה. איפה שיכולתי להגיד מילה בנושא הזה אמרתי. אוקיי. אבל חייתי עם זה, בסדר. אחר כך עברנו לקיבוץ שירון, שם לא היו שכירים. אוקיי. תמיד זכרתי את זה, והייתי תמיד מדבר על זה גם. לא, אני לא שתקתי, הייתי מדבר על זה. אתה יודע, אלה החיים, מה לעשות? קיבוץ שירון זה כבר היה סיפור אחר, שם כבר היינו חברי קיבוץ. רגע, עד מתי אתה בגושרים? סוף, הלכתי בגיל 17, היה 54? כן, 37 ועוד 17 זה 54. ב-55 הגעתי לעירון. לקיבוץ עירון, אוקיי. אגב, למה עברת? בגלל זה או ש... לא, היינו גרעין שיצאנו להכשרה בארושלים, ואחר כך שלחו אותנו לתגבר את קיבוץ עירון, אני זמן. מעט חברים, זה קיבוץ שעמד להתפרק בכלל, בגלל מאות חברים, והביאו אותנו כדי... היינו 50 חבר'ה שם. ומה עשית בעירון? ומה עבדת? בעירון עבדתי עבודות שונות, עבודה חלק גדול מהזמן, גם חלק מהזמן הייתי בצבא. איפה שירתת? נחל מוצנח או שאני טועה? נחל ונחל מוצנח. אוקיי, הגיוני. זה היה ככה, היינו 5 חודשי טירונות, יתר הזמן היינו במחנה נחל, כחיילים בקיבוץ עירון, ואז פרץ מבצע סיני, ויצאנו לצבא, ממבצע סיני אנחנו לנחל מוצנח. שירתת, איפה היית במלחמה, במבצע? הגענו למוצנה, משם הלכנו ברגל לכיוון רפיח, היינו צריכים לכבוש איזה מוצב. כשראיתי את המוצב אמרתי, אחרי ההליכה בחולות,
קטנה. צירפו אותנו לגדוד שקראו לו גדוד חרמן. אוקיי. חבר'ה ממונה. שהוא היה כולו מושבניקים עולים חדשים, ופלוגה של נחל, שאותנו צירפו אליהם. נסענו לכיוון רפיח על מין סיקס וילרים, כאלה, אבל הם שקעו בחול. המושבניקים לא רצו ללכת ברגל. לא רצו, הם נשארו על יד הזה. אנחנו חיילים, צעירים, הלכנו ברגל בכיוון המוצב הזה. ראיתי את המוצב הזה, רגע, רק שנייה. יעל, אני אתקשר איתך. ביי. ראינו את המוצב, הבנתי שהיינו כל כך עייפים, שעכשיו להתקיף אותו, אז אנחנו כולנו נמות. אוקיי. כמו שהתחלנו לרוץ בהתקפה לעלות למוצב, המצרים שהיו שם נרימו ידיים ויצאו. ‫לקחנו מהם שעונים, ‫זה היה השלל היחידי שלנו. ‫לקחו אותם שעורים, ‫ואנחנו נשארנו שם ‫עד שנגברה המלחמה בעצם, ‫ואז היינו בלריש איזו תקופה, ‫עשינו סיורים באזור, ‫סיורים על ג'יפים, ‫זה היה די נחמד. ‫פגשתם מצרים? ‫כלומר, היה לכם אינטראקציה עם מצרים? אחר כך שהיינו בין הריש לא. היה לנו אינטראקציה איתם שכבשנו את המוצב. אוקיי. Okay. הבינו אותם, באו מי שטיפל בהם, ואנחנו המשכנו בשלנו. החזקנו את המוצב בעצם עד שהם לקחו אותנו אל הריש. אוקיי. Okay. בין הריש יצאנו בסיורים, מצאנו הרבה מצרים עיתים בדרכים. ואז לקחו אותנו ערב אחד והוציאו אותנו משם והגענו לתינוק, קורס סמיכה. עכשיו היינו חמישה שבועות, חמישה חודשים על מוצנח. אני הספקתי לצנוח עוד פעם אחת, כולם הצליחו עוד פעמיים, אני פשוט יצאתי לקורס חופשים. אחרי חמישה חודשים שוחררנו לשירות ללא תשלום בפעילות שירות. זאת אומרת, ממש בצבא הייתי איזה 12 חודשים. זה הכל? כן. כי הייתי בנחל כחייל. הייתי בקיבוץ. חובה הייתה כל ערב לעשות מסדר. אבל המנהל שלנו לא רצה, לא היה לו חשק לעשות מסדר, וגם לנו לא היה חשק. בעצם הסתובבנו, היה לנו מדהים, יצאנו לחופש עם פס, היו על פסים כאלה. ויצאנו עם גלים ממדים צבאיים, אבל כלום, משם לקחו אותנו למבצע סיני. אני בכלל באותו לילה, שהוציא אותנו לנסוע לכיוון מבצע סיני, בכלל ישנתי בבית של, בחדר של איזה חברה. וטוב שידעו למצוא אותי, הייתי כאן נמצא. Okay. הוציא אותי את החדר הזה, ונסענו לכנרת, שם היה הבסיס הגדולי, ומשם נסענו לסיני. הבנתי. אז אנחנו בסוף החלק הראשון, אנחנו עוצרים בעצם ב-1957, בסדר? ואנחנו נעבור לחלק השני מאוד בקרוב, אז תודה רבה בינתיים. היה מאוד מאוד מעניין, אני חושב שהתובנה העיקרית מהשיחה הזאת זה הדיסוננס בין האמונה לבין המציאות לגבי הקומוניזם. זה התובנה שלי איתך, יהיה לנו עוד מעניין בהמשך. דוביק, תודה רבה רבה, ואנחנו נעבור לחלק השני מיד.